הדלפת עשרות מסמכי לקוחות ופרטים אישיים של חברת שירביט על ידי ההאקרים המשיכה גם היום. מחר בבוקר יש דיון בשעה 10 בבית המשפט המחוזי, ואני מקווה שבית המשפט המחוזי יאתר לבקשה שהגשתי ויורה לשירביט דבר ראשון למסור ללקוחות מידע על הנזק שנגרם להם. היום הגיע מועד הפעימה השלישית שהוצבה בפני חברת שירביט. תאריך הכופר עלה ל$3,800,000. שירביט לא שילמה, ועשרות תעודות זהות, רישיונות, תעודת נישואין, כרטיסי אשראי, פרטים של מאבטח לשעבר בבית הנשיא, הודלפו. בתחילת ההתקפה בעצם לא האמנו שהייתה אחיזה בתוך הרשת, כלומר לא הייתה להם כניסה לתוך הרשת עצמה, אלא הם השתלטו על איזשהו שרת מבחוץ, ובעצם הייתה להם גישה נגיד לשרת אחד, ממנו איזשהו שרת בקאפ כזה, שממנו הם הורידו הרבה מאוד קבצים וברחו. אחד הצילומים שיותר עניינו אותנו בהדלפה האחרונה זה הצילום של רשימה של שרתים מתוך שירביט, דבר שאולי בעצם אומר שיכול להיות שלתוקפים כן הייתה אחיזה בתוך הרשת. בשירביט אומרים כי מספרי כרטיסי האשראי שהודלפו כבר לא בתוקף, אלא שהבעיה החמורה יותר שעשרות תעודות הזהות שנחשפו כוללים את מועדי ההנפקה, המשמשים לרוב מנגנון אימות של משרדי הממשלה. כל הנושא של הכופר היה מאוד חשוף. זה היה ברור שההדלפה של המסמכים הייתה כדי לבקש כופר, וגם ההתנהלות הזאת סביב הדלפה של המסמכים ולא איום בעובדה שיש מסמכים, זה משהו שבעצם משתייך לתוקפים אופורטוניסטים ולא לממומני מדינה או איזשהו איום ביטחוני כלשהו. ובזמן שההאקרים מאיימים כי מחר ימכרו את המידע, חברת שירביט ביטלה את מסיבת העיתונאים שתוכננה למחר בגלל הקורונה. הצורה שבה שירביט מנהלת את המשבר הזה מתחת לכל ביקורת. היא לא מתקשרת עם הלקוחות שלה, שירביט מתעלמת מהלקוחות, והלקוחות של שירביט זה הדבר היחיד שיש לה. הלקוחות שמרגישים חשופים וחסרי עונים לאור המצב הקיים, יצטרכו שוב להמתין להסברים.